אין בעיה, אני עם שלושה ילדים ברכב, תראו מה הם עושים, זה דמוקרטיה. זה לא דמוקרטיה, זה דיקטטורה, זה דיקטטורה. שלושה ילדים ברכב, בבקשה, והם עוצרים אותי פה באמצע הכביש. זה דיקטטורה. בסדר, אם עדיין, עדיין, אני לא רוצה שתכנסי לכלא, אנחנו שלושה ילדים, בבקשה. נו, עדיין, עדיין, עדיין. נו, עדיין, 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 עדיין. לא, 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 עדיין. וואה, אני לא מאמין. אמא, הם שברו את התבצה! די, אמא! מי עשה את זה? מי שעשה את זה ישלם על זה. מי עשה את זה? אין שום בעיה. אין בעיה. את ראית את זה? לא ראית שהם שברו לי את האוטו. אין בעיה. אין שום בעיה. השמשה עם שלושה ילדים באוטו. הם שברו לי את השמשה ואני רוצה לדעת עכשיו מי עשה את זה. אתה ראית? איך קוראים לך? אני צריכה עדות שהם ראו ששברו לי את השמשה באוטו. אני רוצה להגיש תלונה עכשיו, עכשיו, עכשיו. יש לי שלושה ילדים ברכב. איך קוראים לך? אני צריכה עדות. אני מבקשת עכשיו. אני צריכה עדות בבקשה. איך קוראים לך, אדוני? איך?